תעבור חדר. אל תבוא אליי, אל תבוא אליי, אני מכיר את התכנן, אל תבוא אליי. הם ירוצו עליו, תהיה מוכן. פגע בי פגיעה ישירה אחי, ספגתי את האחרום לו. הוא בא, הוא בא, אבל הוא שבור שילד. הוא בא, הוא בא. הוא פה? לא יודע, אני שומע את הקול שלו. הרגתי אותו. הרגתי את הבן זונה. מה אחי, אנחנו אש. תשמע, אני אוהב את השיטת משחק הזאת. לא את שיטת משחק, תוקפני, נתקוף. אחי, באתם לתוקף, זאת את המקסימום מהמשחק הזה. אין גזמה, כל פעם אני רוצה להתגונן כמו חתיכת חרא, לא אכפת לי. אני לקחתי את הקרבין שלו. אני לקחתי את הסנייפר של הבחור הזה בפנים. כמה דמג'. עלה, מה קונים? סלף ריווייבים? כן, סלף ריווייב עוזר מאוד. וקח את הבאונטי, יש פה באונטי. מישהו לקח את הבאונטי. איפה? פה, פה. היה פה באונטי. יכול שהם לקחו. לא, לא, עכשיו, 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 עכשיו נעלם. אופה. הנה. מת. הרגת אותו? כן. השאלה אם חבר שלו לא היה פה, אחי. לא, לא, הוא מת ישיר. כן, אבל... אוקיי. בוא, עליו בוא צריך להתקדם לזה, אחי. אחי, השמדנו, עשינו עם השמדה, עם מה שנאמר. כן, הקילו לא רע. אהבתי את הקילו. תקשיב, תקשיב. יש לך אמיונישן בוקס? טוב, תקשיב, אתה קונה אמיונישן בוקס? לא, אין לי. אתה קונה אמיונישן בוקס? תקשיב. אמיונישן בוקס, סלף ריווייב. ומה עוד אמרנו? UAV. UAV. אני קונה UAV וסלף ריווייב. אמיונישן בוקס. סלף רווייב. אני צריך UAV. אני צריך עד 500. UAV. בוא, קח. תודה. עלה, תזרוק את הכסף שמה. אה, לא עוזר לי, אחי. קח, קח עם נשם בוקס, אין לי... כאילו, יש לי תחמוש ואין לי רימונים. אין לך בעיה, אחי. יאללה, אחי. גם בשביל רימונים זה שווה את זה. יש פה פלאשים. אה, קח, קח. קח. לא, אני לא קח את זה, אחי. יש לי שתי גזים, אני מעדיף את הגז. הגז עושה עבודה... שירות לאומית, הוא רוצה. אני רוצה לקחת את ה... לא יודעת? לא, למה? לא יודעת. אני לא יודע, סתם, אחי. יש לי אקשן. תישאר, הוא בזון אחי, לא, אני לא רוצה להשתמש בו כרגע, אני אשתמש בו יותר מאוחר. ריקון, סבבה. אם מישהו ימות, אז שיהיה לו ריקון. הופה, מי יורה? אתה יורה? לא, לא, יש אנשים פה. בתוך המבנה? הופה. הוא דאון. דקה, דקה למעלה. דקה אחי, דקה. יש אחד דאון. הוא מחיה את החבר שלו. אני הולך מצד שני אחי. מתו? הרצת אותו? לא, יש אחד ברח, מצליחה. הנה, הנה, ראיתי אותו, ראיתי אותו, ראיתי אותו. הוא בורח, אני רואה את העקבות שלו. אתה אחריו? אבל למעלה. מת, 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 מת. אני רואה את העקבות שלו, זה כל הקטע. טוב מאוד, אין לי טראקר. אמרתי לך, טראקר זה טוב, אתה לא מאמין לי. הופה, יש לנו אחד מאחורה. יאללה, אחי. בוא. הוא פה. עלה, תגיד מתי תצמצם, אחי. RTB for resupply.
הוא למעלה. כן, הבנתי את זה. אלא, אל תלך לבד, חכה לי. אני סימברתי את עצמי כמו דיבל. בעש? מת. טוב מאוד. יש לך שילדים, אחי? יש לי שלוש אחרונים. בוא תחזור. לא, לא בעיה, אני אקח את הש... משם, מה... מהאחרון שהרגנו. נקנה עוד שנייה, אחי. אני קונה ויביא עוד פעם? דרך על זה אחי. זו קצת כסף אחי שאני אקנה שילדים. נדיבות. מה זה אחי? אני אפעיל אותו? אני אקח את האיירספרייט, אוקיי? קח את מה שנשאר. בוא, פה הרגנו מישהו, לא? איפה? זה שהרגנו פה, איפה? הם שמה מתחת האדם המדרגות. אני צריך לקחת... אתה רוצה להפעיל עוד UAV? יאללה, תפעיל. לא, לי אין, תפעיל אתה. We need recon, send that fly over. יש פה אחד? יש פה אחד. אין בעיה, אחי. איפה אתה רוצה ללכת? בוא נפור אותם עוד שנייה, אחי. בוא תיקח את השילדים, אחי. יש לי, אני פול שילדים. יאללה. איפה אתה רוצה? איך לתחול קודם כל? הם צמצמו לכתום אחי, הם מומצים לנקודה שלי. אתה רוצה ללכת אליהם? כן, אבל בוא נלך לנקודה כחולה, נתפוס משם הגג. נקודה כחולה? איפה נקודה כחולה כפה? איפה שהיית כאן? אחי, כל הקרבות מתרגזים פה. אין לך הרביט, נכון? לא. יש לי. הוא פה, אחי. הוא פה. הוא פה. תאמן לי? סימנתי, אחי. סימנתי נקודה אדומה. אין לי ארמור בוקס, אחי. אין לי רימונים. פצוע, פצוע. כן, גם אני פצעתי אותו. אחד נפל לנוק, אחי. החייה אותו, החייה אותו. הם עוד שנייה יוצאים, אחי. איפה אתה? פה, פה, ממש, ממש, אני מאחוריהם. אני עושה להם בלבנים פה. עלית על הבית? לא, אני מעל הבית להם. נמצא מוקלימו. יש לך רימונים? לא. זה הדיקוי. הופה, הבית סגור פה, הרמטית אחי. נסו לתקוף אותי מאחורה. תראו, תראו, יש פה קלימור על הרצפה אחי. הוא בא אליי? איך הוא עקף אותי אחי, לא יודע איך. יש אנשים שניסו לתקוף אותי מאחורה. סתם לידי כללי, כן. איפה זה מאחורה אחי? מכיוון 11 בערך. אוקיי. הנה הוא פה, קלטתי.
סמן, יפי, גם במבנה הזה על המרפסת. על המרפסת הזאת, אתה רואה אותה הקטנה? ראית גם המרפסת? כן, כן, תסתכל על המרפסת, אתה תבין. הבנתי, אני רואה את הקנה. תקשיב, תקשיב. יש לי איירסטרייק. יש לי סנייפר. לא בסדר, הכל טוב. אתה יודע מה אחי? לא משתמשים בשום דבר אחי. תקשיב טוב מאוד. יש לך שילדים? שנייה, אנחנו לא יודעים כמה הוא שמה. יש לי ארבע. כמה הם שמה, זה כל הקטע. הנה, הנה. תן בהם את היכול אחי, תרגיש חופשי. צא החוצה, יא בן זונה, צא. תן לי ראש, הוא לא נותן לי ראש. תן קצת ראש אחי, אנחנו... אני בדיוק על הראש לו. אבל הוא לא נותן לי ראש. וואי אחי, תראה איזה פינה תפסתי, מושלמת. בוא תיקח, בוא תיקח אותה. תחליף אותי בפינה. תפוס ממנה זה. אה, אתה קולט אותו. כן, אחי, תראה, אתה בלי... בלי ריקויל, אחי. שומע צד ימין. איזה זין. אנשים באים. שני הנשקים שלי, אחי. אנשים באים צד ימין. הוא בא, עולה. דקה, דקה, הכל בסדר, אחי. הם למטה. עלו, עלו, עלו. אני אתחיל להם את התרעש, אחי. בדיוק. יאללה, אין שחיק, בוא. בוא תחיל אותי, יאללה. בוא תחיל אותי, זרי, זרי, זרי. אין להם מושג מאיפה הגיענו. הם ריכזו עליך ושוח... אחי, עושים טקטיקות טובות, אחי. כן, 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 אחי. יש פה פצצות, אם אתה רוצה. מסכות. עוד שנייה איתך. כן, לקחתי מסכה אחת. אני צריך... מה זה פה? מה שהיה חסר לי, אחי. פלאש יש לי פה. תמם. אני מלא שילדים. חפש לי מסכה יותר טובה, אחי. לא, המסכה שלי מלאה. ההוא ברח משם, רק שתדע. כן, כן, אני יודע. הוא בורח לזון, אנחנו צריכים לצמצם לבית ממש פה. תקשיב, תקשיב. אני אחריך אחי. איזה זין שאין לי איזה... הבעיה שלי ששתי הנשקים שעושים לייזר אחי, ואם מישהו יודע להסתכל על לייזרים אחי, אכלתי אותם. אלא תקשיב, תקשיב. ארבע אנשים אחרונים ושתיים מהם זה אנחנו. זה, אני רוצה להגיע לפה, אתה רואה? וואי, טוב מאוד שהסתכלתי, אחי. תקשיב, תקשיב, תקשיב. יש לי איירסטרייק. ארבע אנשים, זה שש קבוצות, זה אנחנו והם. זה אנחנו והם, כן, כן, אחי, הכל בסדר. שנייה, שנייה. יש לך מסכה, הכל טוב, אחי. אנחנו יודעים שאחד מהם שמה. Gas inbound. Safe zone relocated. הנה, הנה. תשתמש בהם. תשתמש בחומלו. דקה, דקה, דקה. איפה הם אחי? אופה, אני קלטתי אותו. אתה משתמש בחומלו? בארס רייק עליהם? נבריח אותם משם. אני לא יכול להשתמש בזה, אחי. הגעתי. הופה, הגז נוסע. דאון, דאון, אחד דאון. כן, כן, אני רואה, אחי. הוא בנוק אחי. תברתי. הוא בנוק, הוא מרים את הצפחים. פה פה פה. יס! יש! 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 סוף סוף! כוס זמק! תלם, תלם. אני אצלם סרטון, אל תדאג.